החלטת בכל זאת להיות מטורף כזה ולהידבק בחיידק הזה, אז מגיע לך. רוצה רק להגיד עוד משהו אחד, לחזק משהו שיהושע אמר, שגם היה כתוב בכתבה הזאת בהארץ, אני חושב שזה היה שלשום, שזה אולי דבר די ברור, אבל אני באמת רוצה לחזק אותו, שאחד הדברים הכי חשובים בעיניי בין יזמים, וזה כנראה גם נכון בכלל בהרבה מערכות יחסים, זה הגדרת ציפיות מוקדמת, וככל שהיא יותר חדה וברורה, זה כל כך חוסך יותר בעיות אחר כך, שזה פשוט לא יאומן. כמה המנוף גדול ככל שעובר זמן ולא מדברים על דברים מסוימים, וכל אחד יש לו בראש משהו אחר, וכאילו ספינות שתות ומתרחקות אחת מהשנייה, וכל אחד יש לו את התמונה שלו בראש. כל כך חשוב בעיניי, למדתי את זה גם כמובן לצערי בדרך הקשה, בכמה נסיבות, ואני חושב שמאוד למדתי את זה והפנמתי את זה, והרבה פעמים גם עם עובדים חדשים, גם עם כל סוגים של שותפויות חדשות, פשוט כמה שיותר ברור וחד להגיד כל אחד מה הוא הולך לעשות, מה הציפיות, מה רוצים. הרבה פעמים רוצים להתחיל כבר לרוץ ולהתעסק עם הדברים היותר מעניינים, ואין כוח כל כך להתעסק בדברים משעממים כמו חוזים וכמו לרדת לפרטים הקטנים, אבל יש לזה מחיר אחר כך, וזה באמת דבר שנשמע ברור, אבל אני חושב שזה חוסך המון בעיות וצרות, ומאוד מאוד יכול לעזור לעניינים לרוץ יותר חלק ככל שעושים את זה יותר מוקדם. מילה אחת על הגיל, אני אגיד לפני שניתן לפאנל. קודם כל היה פה שמעון שעשה בגיל 47. דבר שני, ריי קרוק, אתם יודעים מי זה? כן, יש פה נציג אחד. הוא הקים חברה קטנה שקוראים לה מקדונלדס בגיל 57. בגיל 57 הוא היה מוכר מיקסרים למילקשקים. ויום אחד הוא ראה שאיזה מקום בקליפורניה הזמין, במקום אחד שכולם מזמינים, הם הזמינו 4. אז הוא טס לראות מה הסיפור, הוא פגש את האחים מקדונלדס, קנה את הזיכרון על השם, כשהאלמנה שלו מתה לפני 2 היא תרמה לסלוויישן ארמי $2 מיליארד, זה רק מה שהיא תרמה. אז זה לגבי גיל, אבל כן, בבקשה. התייחסות לגיל, ואז אולי נעשה סיכום קצר ושאלות. מה הגילאים של היזמים שאתם מחפשים, אם בכלל יש חשיבות לגיל? זו שאלה שצריך להיות מאוד פוליטיקלי קורקט בתשובה שלה כנראה. אני חושב שלמרות זאת זה באמת קל, ואני חושב שאני יכול להגיד בלב שלם שבסופו של דבר הרעיון והניסיון והרצינות וכל מה שדובר עליו קודם זה מה שחשוב, והגיל פחות. אולי דווקא הכיוון הפחות חשוב, דווקא הכיוון הצעיר מדי יכול להיות קצת יותר בעיה, שאנשים שכמעט לא התמודדו עם משברים בעיות והם צעירים מדי, זה יכול להיות קצת בעיה, אבל שוב, זה דבר שהיום ללא ספק יש גם מקרי הצלחה חסרי תקדים של יזמים מאוד צעירים שבגיל מאוד צעיר התחילו עסקים שהיום הם מאוד גדולים. אז מבחינתי הגיל הוא לחלוטין לא פקטור, אלא הגורמים האחרים שדיברנו עליהם. עניינת של לא מה שאני מסכים עם אופן, לא ממש פקטור בעיניי. מיזם שעכשיו אנחנו סוגרים, דווקא הוא מיקס יפה, חלק מהיזמים, רובם הם צעירים, הם יותר הטכנולוגיים, והיזם המנהל, המנכ"ל, הוא בעל ניסיון רב, עבר הרבה משברים, היה בהרבה חברות, אנחנו רואים שהם מסתדרים מאוד טוב, ואז אנחנו מרוויחים גם את האנתוזיאזם של הצעירים, וגם את הניסיון של השותף היותר בוגר, והדבר הכי יפה שאני לפחות ראיתי שם, זה שהיותר מנוסה ויותר בכיר חלק עם השותפים שלו, את המניות בצורה שווה לגמרי, למרות שברור לגמרי שהוא יתרום יותר, כי הוא רוצה לייצר תחושת שותפות, ואני מכבד את זה, אז הדברים האלה בעיניי יותר חשובים ממש מהגיל הכרונולוגי. הבן שלי בן 11, שלשום, לא, הוא כבר כותב קוד, שלשום, הוא ראה איזה רעיון בטלוויזיה, והוא אמר לי, אבא, תסתכל עליו, הוא נורא מבוגר, אמרתי, בן כמה? הוא אומר לי, בן 50. אמרתי לו, טמבל, אני עוד שנה בן 50. אז זאת התשובה, זה לא כך משנה. אולי לפני...
אני רוצה להציע שאם יש בקהל משקיעי אנג'ל שרוצים להצטרף ולשתף מניסיונם, אז בואו. לא כולם ביחד. יש לנו גם שאלות אם... אין בעיה. אז אולי לפני שנעבור לשאלות שלכם, אני אקח את הנקודות ששמעתי מכם פה, ואני גם חושב שהן חשובות. אחד, הנושא של לדעת, להכיר את השוק שלכם. אם יש משהו שמקפיץ אותי, זה באמת יזמים שבאים, שאני לא מכיר את השוק שלהם, אלא במקרה קראתי פעם משהו, יודע על דברים שהם לא יודעים, או בחצי שעה חיפוש מוצאים, אז תעשו שיעורי בית, וזה שורף אתכם. כאילו, אם מישהו מגיע והוא לא יודע על מה הוא מדבר, הוא פשוט נשרף. אני מסכים להצנע לכת גם, to one hour translation, בעקבות ניסיון עם VCs, קמנו בלי השקעה בכלל, וברוך השם זה עובד טוב. וכמובן לחלוקה, להגדרת תפקידים, ושיהיה ברור לצוות, ובכלל הגדרת מטרה. רואים לפעמים חבר'ה שרוצים לעשות סטארט-אפ, כי זה, בוא נעשה סטארט-אפ. זה מין תחביב כזה, כיף, כן, יכול ללכת ביום חמישי, מה אתה עושה? אני בסטארט-אפ. אז זה נחמד. חבר'ה, אם אין לכם מטרה ברורה ומוגדרת בזמן ומרחב, כמו שאומרים בצבא, עם סכום וזמן או יעד שאתם רוצים להגיע אליו, אתם לא תגיעו אליו. תמשיכו להסתובב ולא משנה לאיפה תלכו. אז גם ביניכם אגב, גם בין היזמים, עוזר לדעת לאן רוצים להגיע ומה רוצים להשיג ומתי. כי זה באמת תהליך קשה. זהו, אז נפנה. בטח. עוד נקודה שטל הזכיר בפאנל קודם, לגבי משהו אני זוכר. לגבי משהו שמשקיעים מחפשים, זה מחויבות, לא דיברנו על זה, זה גם דבר שנשמע מובן מאליו, אבל עדיין הרבה פעמים אתה פוגש אנשים שבאים ואומרים לך, כן, אני רוצה לעשות את הרעיון הזה, ומציגים אותו והכל, ומה עכשיו אתה עושה? עכשיו אני עובד שם, והוא בכלל לא, זה לא, כן, אתה עובד בתעשייה אווירית, עושה את זה בלילה, או בשעות הפנאי, או במחויבות, כחלק מכל החבילה הזאת שדובר עליה פה, כהשקעה ורעב, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. אפשר להבין שבן אדם אומר, אני עכשיו נתתי נוטיס ואני עוד חודשיים עוזב את המקום עבודה שלי כי אני סופר מאמין במה שאני עושה ומבחינתי יצאתי לדרך, אבל בן אדם שאפילו לא עושה את הצעד הזה של לסיים מקום עבודה או באמת להתחייב, אני חושב שזה גם סימן שמשקיעים לא אוהבים לראות, והוא חלק מכל העסקת חבילה הזאת, וטל ציין את זה בפאנל הקודם. מסכים, כן. טוב, אז שאלות מהקהל. יש לנו עוד כזה, או ש... נעמוד עם זה. טוב. כן. קח ותעביר מה שנקרא. רק שאלה מהירה לגבי האסטרטגיה של ההשקעה שלכם, כי דיברתם על הרבה דברים אחרים, אבל כשאתם נכנסים להשקעה, מה אתם מחפשים? לצאת החוצה מיד על ה-preferred day, או להישאר ולהתמודד עם המשקיעים שנכנסים בבלקים יותר כבדים, גם מבחינת מה שאתם מעדיפים, וגם מבחינת איך אתם בונים באמת את החוזה ההשקעה מול החברה? לגבי איך בונים את החוזה, הכי פלן ונילה שאתה יכול לחשוב עליו, פשוט, ואני מדבר עכשיו על השלב הראשון, אתם קוראים לזה סיד, אני קורא לזה פרי-סיד, שיזמים באים עם רעיון, עבדו כמה חודשים על הוויז'ן ועל מה הם חושבים ועל התוכנית, ועשו אולי איזה פיילוט קטן והתחילו לפתח. החוזה הכי פשוט שאפשר, לא preferred ולא דברים כאלה, לא אצלי. אני לא מאמין
אנג'ל אינבסטור נכנס בסיד וחושב שהוא בפרפרד ימכור את המניות שלו, ואם יש כאלה, תראה לי אותם. אתה מכניס את הכסף הראשון שלך, שלי, אתה לוקח את הסיכון הכי גדול בחברה, ואתה תהיה שם עד האקזיט. זה לפחות מה שאני מכיר. זהו. אז רק לחדד, אז אתם בעצם, יש או ניתן לצפות למנגנוני אנטי דילול אגרסיביים, פול ראצ'טים ודברים מסוג הזה? אמרתי אצלי לא. אם בווליאציה שאני נכנס, אתה תצטרך פול ראצ'ט, מצבך קשה. מסכים עם טל, keep it simple. חוזה צריך להיות משהו יותר פשוט. החלום הזה לצאת ב-A, גם אני מסכים עם טל, לא קיים, לא מכיר את זה. אני מושקע באיזה חברה שעושה טכנולוגיה מדהימה בדיגיטל פרינטינג, אנחנו סוגרים את השנה 11. זה מסלול ארוך, ו3.5. זה מסלול ארוך, וכל הפטנטים של ה-3X, אני לא יודע מי המציא אותם, לדעתי עורכי דין, שהם מקבלים לפי עמוד, אני לא יודע מי המציא אותם. הפטנטים המורכבים האלה, שאחרי זה אתה עמל שעות להסביר ליזם מה זה, והוא גם מקבל תחושת דיסקומפורט, כי הוא לא יודע לקרוא את זה, אני גם לא אוהב אותם. Keep it simple. 1X זה דבר די פשוט, liquidation rights זה גם הגיוני, זה גם קל להסביר, לא יעלה על הדעת שחברה שאתה שם ב$1,000,000 ויש לך 25%, קרה דרך אגב, יש מישהו נורא מפורסם בארצות הברית ובעולם, אני נתקלתי בו פעם, מייקל מילקן קוראים לו, איש מאוד ידוע, יש לו אינסטיטוט ידוע, מקווה הוא לא יתבע אותי כי הוא לא יתרגם את זה לאנגלית, גייס $100,000,000, לא עשה עם הכסף שום דבר, אחרי זה החליט לחלק אותו חזרה למשקיעים, אמרנו, בסדר, fair enough, אבל בסדר, אתה שמת 5 מיליון, ניתן לך 1,000,000, למה? כי יש לך 20%. רגע, אבל אני שמתי 5 ולא עשיתי עם זה כלום. בשביל זה יש liquidation rights, זה דבר סביר. עורכי דין כולם יודעים מה מקובל ומה לא. Keep it simple, וכמו שטל אמר, במקרה הטוב, האנג'ל, שבדרך כלל הוא בן אדם מאוד נאיבי, כמו שכבר שמענו גם משמעון, וטל אולי לא חושב שהוא נאיבי, אבל הוא נאיבי. כולנו נאיבים, בגלל זה אנחנו משקיעים בזה. במקרה הטוב, האנג'ל, שלוקח, כמו שטל אמר בצדק, את הסיכון הכי גבוה, למשך זמן הכי רב, במקרה הטוב, הוא מצליח לצאת באקזיט. במקרה הרע, הסיבוב השני או השלישי או הרביעי, מוחצים אותו לאדמה, והוא בעצם נמחק לגמרי, בגלל כל הפרפרנציאל שבא אחר כך. אז במקרה הטוב אנחנו צריכים לחכות עד האקזיט, ובמקרה הרע, קרה לי את זה גם, אתה צריך בתור אנג'ל לנטוש את החברה, אחרי 3, 4 או 5 או 6 שנים, כי אף אחד לא מעריך את מה שעשית ב6 שנים האלה. זה גם קורה לאנג'לים, זה לא ביזנס קל. כן, אני פשוט אחזור על השאלות ואז זה יותר... שאלה שלי היא כזאת, לנו יש סטארט-אפ שנכנס לתחום של חברתי, זאת אומרת שהוא משהו באמצע, שזה משהו שרק התחיל בארץ ולא כך מכירים אותו, מה שאומר שמבחינת ההחזר על השקעה, זה לא המודל הקלאסי של ה-P10 ו-2 מחזירים את ההשקעה, יש החזר שהוא נגיד P5. עכשיו, השאלה שלי היא כזאת, האם אתם רואים אצלכם, בתחום, אצל האנג'לים, אנשים שיותר נמשכים לתחום הזה, זה משהו שכבר התחיל להתפתח בחו"ל, רונלד כהן מדבר על זה בספר שלו, בסט של אייפקס. אנחנו היום מחפשים את הראונד הראשון שלנו, אנחנו רואים באמת שבישראל זה מאוד בעייתי. אז איפה אתם חושבים מהבחינה הזאת, זה משהו מעניין אתכם, אתם מכירים אנשים? אני חייב להודות שלא הבנתי את השאלה. אני לא. בוא, כן. כמו... אני מדבר על זה שמה שאנחנו עושים, במקרה זה באמת קשור לקראוד פנדינג, כמו קיקסטארטר. אוקיי. אנחנו עושים את זה בתחום של עמותות, שזה גם בחו"ל. אנחנו עושים מיקרו פנדרייזינג, ובעצם אנחנו לא כמו סטארט-אפ קלאסי, שאתה משקיע את $100,000 ובסוף הולך לאקזיט של $50,000,000. יש לך revenue stream שאתה נגיד break even בשנה שנייה, אבל אתה לא מגיע לאותם סכומים כמו הקלאסיקל, כמו שאמרתי, אז אתה שואל האם מיקרו פנדרייזינג ל-NGOs זה משהו שמעניין.